בקטנה. אה, עליי! יו! עוד אחד על הגג בלואו-נאוט. תגיד, מה אתה צריך אותנו? אני לא להבין. בוא נהייתי, אני לא יודע... אה, הוא מתקמפה פה במדרגות, איזה כלב! איזה חרבונים! איך הוא מקלל! על הגג, על הגג, חבריה. אה, רגע, זה למטה, אני לא מאמין. יש בבית אחד, אני דוחף אותו. שחרר את השוטגן, שחרר אותו. שחרר את השוטגן! קמפינג בינץ'.